אני לומד עם או בבית ספר שלי וגם עם רק בעצמי. מצוין. שלום לכולם. שלום. מה שלומכם? מצוין. מצוין, זה טוב. מצוין. שיין. שלום. שלום, שלום. Welcome back. Welcome, welcome. ברוכים הבאים. כן. יגאל, נו, מה נשמע? בסדר גמור. בסדר גמור? זהו, המלחמה הסתיימה? מה? המלחמה הסתיימה? לא. אבל אנחנו לאט לאט מתחילים להתקדם, ואויב הוא נסוק. אוקיי, גם טוב. אומרים נתראה בשש אחרי המלחמה. מה? אומרים בעברית נתראה בשש אחרי המלחמה. אוקיי, נתראה בשש. נתראה בשש אחרי המלחמה. אוקיי. מה נשמע דוריס? הכל בסדר. יופי. עוד באים לעבוד על הבית. עדיין עובדים? טוב, לפחות לא משמם לך. מרק, שלום. שלום, שלום. בעבודה אני רואה. כן, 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 בעבודה, אני עושה בעבודה היום. כן. אלבירה, שלום. שלום. מאילת. אני עדיין באילת. כן, יפה. אני עדיין נחה על ים סוף. את מהאנשים המאושרים, כל היום הם באילת. היי מרווה. שלום. מי זה באייפון? הלו, הלו, שמי גבריאל, זה פעם הראשונה פה. שלום גבריאל, נעים מאוד. אתה היית אצלי פעם בשיעור? לא, לא, זה פעם ראשונה. אף פעם? אוקיי. אף פעם. ואתה במתקדמים? אני חושב, היו ימים דיברתי טוב, אבל שכחתי הרבה ימים שאני לא מדבר. מאיפה אתה? אני מארגנטינה, אוריג'ינל. אוקיי. אבל אני גר בארצות הברית. עכשיו אתה גר בארצות הברית? כן, כן. איפה בארצות הברית? ברוקלין. ברוקלין. נולדתי שם. אם אתה בברוקלין, אתה צריך לדבר עברית כל היום. זה לא כל כך קל, אבל... בסדר. גם אנשים שגרים בישראל לא כל כך מוצלחים כל יום לדבר בעברית. קשה לחפש מישהו ישראלי שמדבר עברית, אתה פונה ועונים ברוסית. היום כן. היום כן. גם בברוקלין. יש כזה מצב. כן, כן. בהחלט. טוב. סליחה, זיו, תשלחי בבקשה לכאן לינק על פגישה שלך. חברה שלי לא יכולה לעבור. היא הצטרפה קודם, אחרי. את הלינק של החדר שלי? כן, כן, על פגישה שלך, כן, על סלון שלך, כן. זה הלינק, ופסוורד. נו. איך אני אשלוח פה? לא נותן לי. דוריס, תרשמי בבקשה לכולם את הפסוורד שלי. היברו? באנגלית. כן. פסוורד זה היברו, בסדר? אלבירה?
אני יכול לרשום רק באותיות גדולות, אבל הוא לא נותן לי את האנגלית משומה. תודה. טוב. הנה, מצטרפת. היא נכנסה? כן, כן. אוקיי. מי זאת, ראיה? ראיה, כן. ראיה. אניה, מה נשמע אצלך? הכל בסדר, תודה. נהניתי שבוע עם חברים שלי מישראל. איפה? בוורשה. הם באו לוורשה ונסענו ביחד לוורוצלב וגם לעיר שהיא גרה פה עד גיל שש. ומצאנו את הבית וגם טיילנו בסביבה וגם טיילנו הרבה בוורשה, אז כן, היה מעולה. היה לנו גם ביקור בישראל של ברי ושל דפנה, ותכננו להיפגש. בסוף דיינה הסתבר שהיא חיובית לקורונה, אז היא לא יכלה להיפגש. וממני ביקשו להישאר בעבודה, אז גם לא יכולתי להגיע לפגישה, וברי אחרי זה כתב לי שגם הוא לא יכול להיפגש עדיין, כי אשתו חיובית מקורונה. בקיצור, יצא זמנים לא טובים. יצא זמן לא טוב. אז פספסנו. פספסנו. כן? נתפספס. פעם הבאה. שנהיה יותר בריאים ושלא יהיה קורונה. נו. מישהו רוצה להעלות איזשהו נושא, איזשהו משהו לדבר עליו, איזשהו משהו חשוב לו? אני רוצה לדבר על איך אני אומר, culture, על הקולצ'ר של בישראל. תרבות. את התרבות. מה זה אומר? זה אומר שהאנשים בישראל הם ישר. אנחנו לא הולכים בעגול. בסיבובים. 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 כן. אתה מתכוון להגיד שהם מדברים ישר? אפילו. או, מה התכוונת שאתה אומר ישר? ישר. מה זה? סליחה. You meant to say that they are upfront? נכון. נכון. הם אומרים את דעתם מיד. הם אומרים את דעתם מיד ובצורה ישירה. הם ישירים. ישירים. ישירים, straight. Straightforward. ישירים. זה נכון. אנשים בישראל... זה לא ככה איפה שאתה גר בדרום אפריקה? לא באמת כמו זה. אנחנו לא קשה מאוד. אני לא יודע, אבל לא... לא ישר מאוד. יש בישראל אוסף, קולקשן, של אנשים שהגיעו מכל מיני מקומות בעולם. והצורה הכי פשוטה שקיבלה מקום בישראל זה הצורה הישירה. נגיד, אם באנגלית אתה קודם כל אומר משהו נחמד, משהו נעים, ואז אתה בצורה עקיפה מנסה לדבר על מה שאתה רוצה, בישראל זה לא קורה בדרך כלל. נכון. אתה אומר את מה שאתה רוצה בצורה חדה וישירה.
בצורה חדה וישירה. ולפעמים זה אפילו לא... שרפ? ולפעמים, כן, שרפ and up front. באופן דוגרי. דוגרי, יפה. דוגרי. דוגרי. אם זה טוב, אם זה רע, אני לא יודע, אבל... אבל גם בארצות הברית למשל יש לאנשים ערך לזמן, הם מאוד מאוד מחשיבים את הזמן. אז מה קורה כשאתה בפנייה אל מישהו? אתה משתדל לא לבזבז לו את הזמן, נכון? אבל בשפה עצמה אתה כאילו, אתה מדבר קצת יותר נעים, יותר רך. נכון. מדבר נעים ורך, כדי שיבין, כדי ש... עד כדי שאתה... עד שתגיד את מה שאתה באמת רוצה. נכון. נכון? בישראל זה לא קורה. בישראל אתה יכול אפילו להיעלב. כן? כן, כי הוא... יכול אפילו להיעלב, כי הוא פנה אליך בצורה חדה, בצורה... כן? נראה אפילו קצת אגרסיבי. נכון, נכון. יהיה קצת אגרסיבי לאנשים שאומרים אנגלית. שמדברים אנגלית, כן. נכון, נכון, וגם בדרום אפריקה. בדרום אפריקה מדברים, נגיד, בתרבות של ארצות הברית, של אוסטרליה, של איזה... של ארצות הברית קצת. ואנחנו באמת נעים ולא ישר. והסיבה שאני רוצה לומר את זה, כי יש לי מורה שאומרים, יש לי מורה שאומרת עברית, והיא באמת ישר, שמדברת עברית, והיא ישר. והיא מדברת ישר. היא ישר, ישר מאוד. אוקיי. והיא מלמדת איפה? בבית ספר? בית ספר שלי, נכון. והיא מלמדת עברית בבית ספר? כן. וכשהיא מלמדת אתכם עברית בבית ספר, היא גם מדברת בצורה חדה וישירה? נכון, נכון. מה זה אומרת? אתם בטלנים, אתם עצלנים, כן? אני חושבת שבדרום אפריקה מדברים אפילו יותר... עדינים, עדיבים, ג'נדלי. בעדינות. כן, עדינות, בעדינות. בעדינות יותר ממה שיש בארצות הברית. כן, אבל רק לא למורים של עברית. כשאני לא מתנהג, הם ישר, ואם אני שואל שאלה שקצת פשוט, הם יאמר את התשובה ישר. כן. נכון. אבל אני גם חושב שזה דרך שטוב ללמוד. כן. המורה שלך לעברית היא מישראל? נכון, מישראל. היא הגיעה לדרום אפריקה מישראל. נכון, נכון. אז היא בעצם יכלה לקחת את המנטליות של הישראלים ולהביא אותה לדרום אפריקה. אולי הם... כן, כן, מר. אולי הם חושבים שהרמות של הנימוסות, זה משהו... נימוס. כן. זה משהו שונה. הם חושבים שנימוס זה משהו אחרת מאשר כשאנשים בעוד מדינות חושבים על זה. כן. אולי... אנחנו בארצות הברית חושבים שזה יותר טוב לא להגיד דברים כי זה לא קורקט, פוליטיקלי קורקט, או לא רוצים להעליב אנשים, אבל הם חושבים את זה בראש, במוח, אבל הם לא מדברים את זה. אבל אולי בישראל, כי הזמן קשר עם חיים, אני לא יודע למה, אבל הם חושבים, זה חשוב להגיד מה שאנחנו חושבים.
ולא לבזבז זמן. אולי זה חלק מהסיבה, אני לא יודע. יחסית לתרבות אנגלו-סקסית. אני יכול, סליחה, שנייה. רשמתי, רוב האנשים בישראל לא מתנהגים בנימוס יחסית לתרבות האנגלו-סקסית. אפשר להגיד את זה, אני חושב. זאת לא תהיה שגיאה. אבל מה זה הנימוס הזה? הנימוס הזה, זה קודם כל, יכול להיות סתם אתה עומד בתור לאיזשהו מקום, אז תמיד מישהו ידחף מהצד. תמיד ינסו לעקוף אותך. אתה צריך לשמור. אם לא תשמור, יעקפו אותך. אתה לא יכול לתת 2 מטר מרחק אחד מהשני. בתור. On the line to something. אם אתה תיתן 2 מטר, מישהו יבוא באמצע. גם בכביש, אותו דבר. אם אתה נמצא בטראפיק ג'אם, בפקק, ואתה קצת נוסע טיפה יותר רחוק מהמכונית שלפניך, מישהו ייכנס בצד, מישהו ייכנס מהצד. וזה שמאחורה יצפור לך, למה אתה נותן לו להיכנס? זה דברים אמיתיים, כאילו זה קורה כל יום. אבל זה המנטליות. לבנטינים, hot temper, מזג חם, ולאף אחד אין סבלנות לכלום. האור ברמזור מתחלף לכתום, אתה תקבל צפירה מאחורה שצריך לנסוע. לא חשוב אם אתה ירני או לא. לא חשוב אם אתה כבר יודע שצריך לנסוע או לא. צפירה אתה תקבל מאחורה. כולם עוזרים. מה? כולם עוזרים. כן. כולם דוחפים קדימה. אף אחד לא איזה, לא יהיה לך מצב שתוכל בקצב שלך לעשות משהו. אין בקצב שלך. יש בקצב של המצב. אם זה תור בדואר, אם זה תור בבנק, אם זה תור בכביש, אם זה תור לקופת כרטיסים בקולנוע, לא חשוב. בכל מקום. אז אין נימוס. הדבר הזה לא קיים פשוט. אין מצב שאתה תקבל, אתה עומד בכספומט, להוציא כסף, אז מישהו ידחף לך מהצד להסתכל מה אתה עושה. כן, זה ברור שבארצות הברית, אני בטוח, נותנים לך את 2 מטר מאחורה, יעמוד מישהו מאחורה, ויחכה לתור שלו בסבלנות. בישראל זה לא יהיה. אבל זה לא באופן אישי, לא, כן? אתה מייץ לנו או מישהו שזה לא באופן אישי, זה משהו שזה רק... זה לא משהו נגדך. הם, כן, כן, זה מה שאני אומר, זה, הם לא שונאים אותך. זה משהו בטבע, לא, זה משהו בטבע שלא אי אפשר לשנות אותו. זה נורמל, כן. כן. אבל אז, לא, אני לא מתבייש. אם אני רואה שמישהו חדר לי לפרטיות, אם מישהו הלך מטר קדימה, סליחה, אני יכול לסיים? סליחה, אני מפריע לך, סליחה, אתה ממהר? כן? אם אתה ממהר, אז אולי אתן לו אפילו להיות לפניי. אבל בגישה, בגלל שאני מכיר את הגישה, אז אני יודע איך לתקוף אותה בחזרה. אם אני עומד, לא יודע איפה, ניגשתי לפקיד בדואר, ומישהו נדחף מהצד לשאול שאלה, אני יכול לשאול אותו, סליחה, אני אוויר? אתה יכול לתת לי לסיים? ואז הוא ילך אחורה. אבל עד שלא תקפתי, כאילו הכל בסדר, הכל מותר לו. ארצות הברית עם ילדים, הם מלמדים ילדים לא לעשות את זה, דברים האלה. הם, אנחנו כן. לומדים, כשאנחנו ילדים קטנים, זה לא יפה, אל תעשה את זה, חושב על איש האחר. יש הרבה מקרים בארץ שאתה פשוט מרגיש שאתה בג'ונגל. ג'ונגל. רק חסר אחיות שם מסביב כדי שכל אחד ייקח מה שהוא רוצה.
אבל אם מישהו... אנגי פרסום של מדינת ישראל. אם מישהו צריך... לא, זה אמיתי, אתה יודע, זה אתה. כן, מדברים על מנטליות, מנטליות ישראלית, כן, עכשיו אתה מראה, כן, ממש יש, כן, אתה מדבר באופן דוגרי. נכון, זה אנחנו. אם מישהו צריך... לטוב ולרע, אבל אם מישהו נופל ברחוב, 10 אנשים יבואו אליו. זה לא יקרה בארצות הברית. כן. לא יקרה. אם מישהו צריך עזרה בארץ? יש תאונת דרכים, 10 כלי רכב יעצרו באותו רגע, באותה שנייה, ויקפצו לו מהאוטו לעזור לי. אין מצב שבן אדם יישאר באוויר. אניה, סליחה, מה רצית להגיד? כן, אניה. אני דווקא אוהבת אנשים שאומרים בצורה ישירה. כי זה ברור מה הם רוצים, מה הציפיות שלהם. וקשה לי להתייחס לאנשים ש... אני מתורגמנית, אז זה אולי נגדל זה. אם אני לא יודעת, אני לא מכירה מה אנשים רוצים, קשה לי לתרגם, אז בשבילי, אופן ישר, הכי מתאים. כמה שפות את מתרגמת? יפנית ופולנית, מקצועי. אני חושב שהתרבות היפנית היא גם יותר ישירה וחותכת. תרבות היפנית לא ישירה, אבל לא. התרגלתי. אבל אם אנחנו עושים מסע ומתן, כן? ואנשים מסכים, עושים כל מיני קומבינות עם המילים, קשה לי להבין מה התוכן, כן? מה אני צריכה לתרגם, כי הכל הפך לבלה בלה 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 מילים. אז מה? ופולנים דווקא זה היה מאוד מנומס. זה תלוי באופי של בן אדם, אבל כן, לאנשים שלא מכירים אותם, מנסים להראות את הפרצוף הכי יפה שלהם. כן. תדמית. איך הם נדמים בעיני אחרים? איך אחרים רואים אותם? וידיד שלי מישראל שבא לפולין צהק מאוד כי היינו בתור ומי שהוא רצה להיכנס לפני המקום שלנו, ואני בחיוך אמרתי, אנחנו מחכים פה, והוא צחק שבישראל, אני לא עשיתי את זה, לא הייתי עושה את זה בחיוך. אז מה? בצחוק. תראו, זה תמיד הכל תלוי בסיטואציה, זה ברור. אם למשל, אם יש אישה עם ילד קטן שצריכה להיכנס לפניי בדואר, אז אני אתן לה להיכנס. בטח. זה כאילו יהיה ברור מאליו. או אישה בהיריון, או דברים כאלה, אז ברור ברור שהיא יכולה להיכנס לפניי, לפני כל התור. כן. שלא תחכה אפילו שנייה אחת, אין שום בעיה. יש חריגים. כן, כן. אני חושב שהדרך שאתה חושב זה טוב, ואני מסכים עם מה שאמרת, אבל גם אני רוצה לומר שלפעמים... הנה, שימו לב, רגע, שנייה, וינסנט, שימו לב. קודם הוא אומר דבר טוב. קודם הוא אומר את הדבר הטוב, אחרי זה הוא יגיד מה שהוא רצה באמת. אבל... ראית?
שמעתם? קודם הוא אומר, אני חושב שמה שאמרת זה נכון. נכון, אבל. קודם כל הוא מרפד את השטח. מרפד את השטח כדי שאני אהיה מוכן לשמוע. אוקיי, בסדר, אתה לא, בסדר. אבל לא, לא, לא. לא, זה לא משהו, זה לא משהו לנגד, זה טוב, זה טוב, הוא נמצא. אוקיי, בסדר. אני פשוט מסביר את הדוגמה. אוקיי, בסדר. ולפעמים אתה צריך לשים לב אם משהו בסדר, בגלל שאם אתה עושה אותו הדבר באותו המצב כל הזמן, אנשים יכולים לראות, או, זה איך הוא עושה דברים, והם יכולים לעשות סקאמס. כדוגמה, תן לנו לשים את אישה פה, בגלל שאנחנו יודעים שכל הזמן הוא עושה את זה, אם הוא רואה אישה, אז הם יכולים לעשות סקאמס, קאנס. מה זה, מה אתה אומר, על מה הוא אומר? סקאמס, זה כמו, כדוגמה, לפעמים סקאם ארטיסט נתן אישה שצריכה... מה זה סקאם? סקאם, זה... מרק, איך לומר את זה בעברית? הונאה. הונאה. אה, אוקיי. הונאה, אוקיי. כן, כן, אז אני מנסה לומר שאתה צריך לעשות את זה בזהירות. כן. ברור. כן, הכל תמיד תלוי בסיטואציה. זה לא מגיע משום מקום. ראיה, מה את חושבת על זה? שבישראל יש תרבות מזרח תיכון, מה שאומרים. יש רעש, יש המון בלגניסטים, אבל... היית פעם בישראל? כן, אני עשיתי עלייה בשנה 2002, אבל אחר כך חזרתי. ובן שלי 11 שנים כבר בישראל, אני כל שנה שם. הבנתי, אז את מכירה את זה טוב. כן, אני רגילה לזה, בסדר. נו, תראו, אבל יש גם הבדל. למשל, כשאתה הולך לאיזשהו מקום, ואתה קונה בכסף מזומן, נגיד הלכתי לדואר וקניתי בול. בארצות הברית הוא לא ייתן לי את הבול, הפקיד לא ייתן לי את הבול, עד שלא שילמתי לו 5 סנט. בישראל אני קודם מקבל את מה שאני רוצה, אני אקבל את הבולים, ואז אני אשלם לו. בארצות הברית הוא לא ייתן לי את הבול, עד שאני לא אשלם לו 5 סנט. אני מחכה שהוא ייתן לי את הבול, הוא לא נותן לי את הבול. קודם כל ייתן לי 5 סנט. היה יכול לברוח, בלי לשלם. כן, אבל זה אין בישראל. זה אין, אין את זה בישראל. זאת אומרת, אין את הקטע הזה שהם חוששים שאתה תברח. יש יותר ביטחון, אולי. כן. אבל אין את זה פשוט. זה ברור, אם אתה מזמין באינטרנט, אתה תשלם בכרטיס אשראי, תשלם מראש. אם אתה, כן, אבל אין מצב שאתה תיכנס לבר, תקנה בירה, אז תצטרך לשלם לפני שאתה מקבל את הבירה. כן. מסעדה אפשר לאכול בלי לשלם? בלי לשלם. לשלם בסוף. אוקיי, בסדר. יש מקומות, נגיד. יש מקומות שזה, אבל בדרך כלל רוצים שתיתן את הכסף לפני שאתה מקבל את המוצר. זה מעניין מאוד. איך זה בדרום אפריקה, שיין? אז בדרום אפריקה אנחנו לא צריכים לשלם, או אנחנו רק צריכים לשלם אחרי שאנחנו אוכלים וכו' וכו'. כמו זה. טוב, אז זה אולי תלוי, כן, איפה אתה צריך לשלם. גם בישראל, כשאתה תיכנס, כשאתה... תעלה לאוטובוס, אתה קודם תשלם ואחר כך נוסע. כן, זה למדו מארצות הברית. כן. זה למדו מארצות... את זה הביאו לארץ קודם כל מרוסיה, כי האוטובוסים פה הראשונים היו מרוסיה. ברוסיה קודם... רוסית. ברוסיה קודם אנחנו נכנסים לאוטובוס, ואחר כך משלמים. כן. כן, היום זה כבר משהו אחר בתחבורה ציבורית. בתוך נסיעה, בתוך נסיעה משלמים. יש כבר כרטיס אשראי לאוטובוסים, תחבורה ציבורית,
אתה משלם עליו, אתה מטעין אותו, כמו מטעין אותו בכסף, ואז כשאתה מגיע לתחבורה ציבורית, רכבת או אוטובוס, כן? אז אתה יכול לשים את זה במתקן, והוא מוריד לך את את הכסף שאתה צריך לשלם. ברוסיה אין כרטיס הזה. עוד משל... לא. לא, אין בטח. יש רק כרטיסים אצל פנסיונרים, אצל תלמידים בבית ספר ואצל סטודנטים. הם משלמים בכרטיס חצי. לא, גם ברוסיה, אני לא יודע עכשיו, כן, אבל היו בכל רוסיה, באוקראינה, היו абонементные вот этот... Ля-ля-ля, эн, эн, Боруссия... Сейчас нету, а раньше были. А, за кодом хаяк, эн. Акшав ешь, ешь и транут рак эцель студентим, пенсионерам в Толмидим. Кен. В Бисраэл гам лихаялин. А, кен. Бисраэл хатим амбина за хаялин. Кол ми шо оле, кол ми шо бемадим. עולה על אוטובוס או עולה על רכבת, זה בדרך כלל בחינם. בדרך כלל זה יהיה. חיילים בחינם. כן. בדרך כלל זה יהיה בחינם. כן, אבל בחינם זה האם הם בבגד... כן, במדים. במדים, יוניפורם. כי בן שלי בשנה 15 הוא... שחרר מהצבא, כי בגלל זה אני יודעת. אבל אם הוא לא במדים, אבל יש לו אישור כזאת, כן? שהוא ממש עכשיו משרת בצבא. יש לו פנקס, כן, זה נקרא פנקס חוגר. פנקס חוגר או כרטיס חוגר, כן. רשמתי נכון, דוריס? כן. בדיוק. אוקיי. מה זה אומרת, פנקס חוגר? חוגר נשמע לי כמו אבא חוגר, אמא חוגר, חגר. לא חורג, לא חורג, חוגר. אה, לא חורג. לא חורג, אלא חוגר. זה כמו... אה, חוגר, כן, אוקיי. כן, כן. חשבתי שהחוגר זה המסטר. חוגר. יום נעמד. חיה קטנה, לא? הוגר, הוגר, הוגר. ריקרוטר. אתה יכול לכתוב חוגר? כן, ריקרוטר. גם נשמע מאוד מאוד על מילה יש הוגר, כן? בעל חיות כזאת. לא, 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 לא. כן, כן, עם אלף, אלף. נשמע כמעט את הדבר. חוגר. חוגר. חגורה, כן? או איתו אותו שורש. מגויס. מגויס. חוגר זה מהמילה מגויס. אחד שהתגייס. אין לזה ממש שימוש אחר. לא משתמשים. אה, מובן, אוקיי. זה רק הפנקס, זה רק הפנקס או התעודה הזאת של החוגר. כן. אף אחד לא משתמש בזה למשהו אחר. כתוב שבמילון כתוב שמי הוא חוגר, חוגר זה מחייל עד חייל, חייל בוחר אולי, לא יודע, אבל זה לא גם, לא קצין, לא, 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 אתה רק חייל עם, עם עד קצין. עד קצין, כן. עד קצין, כל מי שהוא חייל עד אופיסר. כן, אז זה נקרא חוגר. סימפל, כן? סימפל סולג'ר עד... עד אופיסר. אני חשבתי על אוגר. לא, לא אוגר. כן, אני אוגר גם, כן. לא, לא אוגר. עם אלף, אוגר עם אלף. כן, כן. דיברנו על מילים שמבלבלים אותם, כן. כן. אבל לא, זה אפילו לא רשום אותו דבר. אוגר זה משהו אחד, חוגר זה משהו אחר. פוגר, דרך
חברה שלי אמרה לי שכל המילים כמו היי, אני צריכה לבטא כמו או בלי חי, כי אני מבטא אותם כמו חטא, אז אני עכשיו צריכה כן. לשים לב. יש כזה, כן. זה אצלך, זה במקרה הזה, אצל הרוסים, במרכאות, זה ההי הופכת לגימל. אז הנדל הפך לגנדל. נכון? הנדל הפך לגנדל ו... לפעמים הי הופך לחט. השיש, הושש, הושש. נו, השיש, השיש, כן? יש חשיש. חשיש? יש סמים כזאת, כן? כן, אז השיש. ברוסית זה השיש, בעברית השיש. אז היא כמו חד, כן? חושיש, כן אומרים ככה? חשיש, כן. חשיש. עשב. יש עוד משהו, כן? משהו סמים שמאוד מאוד מפורסמים שמשתמשים ברפואה. קר משהו, קרבניס, משהו, לא בדיוק. קנאביס. כן, קנאביס. קנאביס, זה גם מאותה משפחה. כן. קנאביס זה מאותה משפחה. הם קוף כותבים, כן, קנאביס, אוקיי. באנגלית זה יהיה קנאביס. טוב, זה קל מאוד למי שיודע אנגלית. זה באמת בכל המקום קנאביס. לא, ברוסית זה נקרא קנאפליה. סליחה, בינצן? גם יכולים לומר weed, marijuana. כן, כתבתי. כתבתי בצ'אט. כתבתי בצ'אט. גבריאל, מה אתה חושב? מה אני חושב? כן. זה לא הזמן לקחת וויד, רק בדיוק. מה לא לקחת? לא, זה לא הזמן באמצע היום לקחת הזה. לקחת מה? וויד. לא. מה אתה חושב על השיחה שלנו? על מה שדיברנו? זה מעניין, זה מעניין. בסדר, הכל בסדר. מה אתה חושב על מה שדיברנו? התחלנו ישיר וסיימנו קנאביס. כן. ואיזה כיוון הולכים? אבל קנאביס מדיסינלי, זה אוקיי. אבל אתה יודע מה? אני חושב שאנשים חושבים שזה יכול לעשות יותר ממה שהוא יכול לעשות. כי דוגמה, אני לא עושה את זה, אבל יש לך הרבה חברים, הם חושבים שזה יכול לשלם את הכל. אם אתה חולה, אם אתה depressed, הם חושבים שקנאביס יכול לשלם את כל דברים. כן. כן, אני מכיר אנשים שמשתמשים בזה, וזה עוזר להם. מי יהיה את הפתרון? את הפתרון. וגם שזה יהיה את הפתרון. פתרון למה? זה הפתרון לכל מיני דברים אחרים, כן, אני מסכים. אבל הם חושבים שזה הפתרון של כל דברים, ואני לא חושב... אני לא יודע אם זה כל הדברים, לא יודע אם זה כל הדברים, אבל כן, יש הרבה דברים שכן קנאביס יכול לפתור. כדוגמה, יש לי חבר והאבא שלו חשב ככה, אבל he got cancer, הוא קבל סרטן. סרטן. סרטן, והוא נפטר. כן, בגלל שהוא לא רצה לראות את הרופא, הוא רק רוצה לעשן קנאביס. כן. כן, אני מבין את זה. נו, בדוגמה, ברוסיה, כל הדברים פותרים עם וודקה. במקום קנאביס, כן. נכון? במקום קנאביס, לוקחים וודקה. הרבה. בטח של... למי שיש סרטן נותנים כמו קנאביס, מורפי אולי, נותנים משהו. לא,
ברוסיה גם יש סמים, אבל בחוק זה אסור, ואין קנאביס רפואי פה. כן. וודקה אפשר לקנות בחנות בפנוי. כן, וזה... וזה תרופה... דור יותר צעיר לא משתמש וודקה. כן. משתמשים וודקה, כן. פחות. האם זה נכון ברוסיה שהוודקה יותר חזק מהכל? לא. עוד פעם, תגיד וינסן. האם זה נכון שהוודקה ברוסיה יותר חזק מהוודקה בכל העולם? לא. אני לא יודעת, אני יודעת שברוסיה וודקה 40 גרדוסים, 40 מעלות. בישראל יש 72. זה יותר חזק, לא יותר, אני לא משתמשת בכלל, אני לא יודעת. יש כל מיני סוגים, כן. כן. לא, בטח שהרבה סוגים אלכוהולים, אבל בדרך כלל שתים אלכוהול, אנשים... הנה, מה אמרת? אלכוהול. אמרת אלכוהול. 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 לא גימל במקום אי. כן, אנשים בגיל יותר 45. יותר צעירים לא כל כך הרבה שתים. אבל שתים בירה. כן. זיו, בבקבוק שלו. שלך, אתה גם שותה בירה. שלך. זה מים. זה לא בוק. זה מים מינרלי. נכון. גם אצלי. ממש קשה לשתות וודקה ככה. לא, אם מתרגל אז זה אפשרי. בטח שזה אפשרי, אבל... קשה יהיה לסתיק לדעת. בצבא רוסיה ככה שותים וודקה, גם שמים וודקה בקומקום, כן, ואומרים, כן, יש פה תה, ובמקום תה, אחר כך במשמרת שותים וודקה. מתי זה היה? טוב, כשהייתי בצבא, ששירתתי. כן, מזמן. על זה אומרים שיש להם וודקה בדם. וודקה במקום דם. כן, אבל שירתתי במולדובה. שם הם באמת שתו יותר יין. שם יין, כן. יין. אבל ביין שמים כל מיני דברים, כן, בשביל, לא היה, נו, שהיה יותר חזק, שיותר נותן, שיין יכול לתת יותר מכה חזקה בראש. כל מיני עשבים, כן, שמים בתוך יין, כן, שאם יין פשוט, הם ילדים במולדובה שתים מגיל רך, שתים, כמו לפטן שתים יין, כן? וכשאתה בגיל של צבא, אז יין כמו לפטן, אתה לא מרגיש אלכוהול, כן? אז אתה שותה עם משהו עשבים מיוחדים כאלה. כן. טוב. יפה. יש פה ילד, אבל... אז התחלנו באיך לדבר ישיר, בצורה ישירה או בנימוס. וזורנים באלכוהול. סיימנו עם יין במולדובה. כן. מתחילים מתרבות, סיימנו קנאביס. גם תרבות, גם בתרבות, נו. שיין, ראית מה עשית? So what we did? ראית מה אתה עשית? אתה פשוט... נכון, אני רואה את המסגרת של השיחה, מתרבות ועד אלכוהול. אתה עלית שכבה, כל שכבות עלית, כן? כל שכבות שדרך אגב אנחנו לא עולים ומדברים. בדיוק. מה שלא הצלחנו אף פעם לדבר עליו, הנה היום דיברנו עליו. ועוד בעברית.
מרק, מה אתה אוהב לשתות? אני. מרק. לא, אני. קפה. קפה, זהו. זהו, כן. אלכוהול פרי? כן, אלכוהול פרי. איך אמרת לפני שבוע? פיקח? איש פיקח? כן. אוקיי, אני איש פיקח. אתה פיקח. אני פיקח, כן. אני תה עם ריבה. מה? ריבה. ריבה, תה עם ריבה, אני אוכל. אני לא אוהב, אני לא אוהב סמים, אני לא אוהב לקבל דברים כאלו בקופסית. כמו תה עם ג'ם, משהו ככה, ריבה כמו ג'ם. בטח לא רשמתי את זה נכון, דוריס תסתכלי. מה זה פיקיה? פיקיה. אלכוה. בלי האי בסוף. קול וורד. פיקח. מעניין, פיקח. כן, אפשר להגיד, אני לא שתיתי וודקה, אני פיקח, כן? פיקח. אבל פיקח עם קוף, אם אני לא טועה, זה פיקח שהוא חכם, כן? כזאת. למה? כי עיניו פקוחות. פקוחות זה פתוחות. אם אדם, העיניים שלו פקוחות, בקוף, פקוחות, זה אומר שהוא רואה, הוא רואה טוב. ואם הוא רואה טוב, אז הוא מתחיל להבין. ואם הוא מתחיל להבין, אז הוא חכם. זה יכול להגיד, התפקח אם אני... כן, בטח. התפקח. אני שותה הרבה ועכשיו אני אתפקח. מתפקח, בטח. בוודאי. התפקחתי, בטח. התפקחתי. הוא התפקח. אחרי הלילה של שותים, עכשיו אני... הוא שתה אתמול חבל על הזמן, עכשיו הוא התפקח. סובר. בדיוק, got sober. איך אומרים? עיניים מה? פקוחות. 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 היי, סליחה. אלווירה, למפוק את השגיאות, כן? אז עיניים יכולים להיות עצומות ופקוחות. פקוחות. פקוחות, כן. זה בעצם פתוחות, זה בעצם פתוחות, open eyes. כן, כן, כן. אין מילה כזאת באנגלית לפיקח שהעיניים פקוחות. כן? אין מילה כזאת באנגלית, זה רק פתוחות, open eyes. With eyes open. כן. לכן, אם העיניים פקוחות, אז האדם מתחיל להבין, לראות לו, להבין אותו, ואז הוא נהיה חכם. אפשר גם להגיד בתפקיד מחמאה כזאת, שאתה בחור פיקח, אינטליגנטי כזאת, חכם, כן, אז פיקח גם אומרים, כן? כן, כן, פיקח אומרים, כן, בהחלט. אתה פיקח, אתה מבין את העניין. אבל הוא לא יכול להגיד שהוא פיקח מבחינה שאתה לא שותה וודקה. שאתה לא חכם, שאתה לא שאתה מוצא. אז זהו, אז זה פה בקונטקסט. צריך להבין מה הקונטקסט. אוקיי, אוקיי. אם אני אומר לך, אני לא שותה וודקה, אם אני אומר לך שאני לא שותה וודקה, אז אתה אומר לי, אתה פיקח. זה כמו אושר ואושר, אבל ואלף ועין, כן? אתה פיקח ופיקח, עם כף וקוף. כן. יש שאלה. פקוח זה קשור לעיניים רק, לא? אין מצב אחר ש... המילה פקוח עם קוף, אנחנו משתמשים בזה, במילה הזאת, רק קשור לעיניים, ולא שום דבר אחר. נכון, רק עיניים. כן, עיניים פקוחות. אין משהו אחר שפקוח. אוקיי. גם לעצום, רק עיניים, נכון? לעצום, כן. עוצמים עיניים, כן. לסגור עיניים זה לעצום עיניים. הפינס רושמים עם I ועם Y.
אז היא עוד פעם, אפשר להגיד, כשהייתי חייל, שירתתי בצבא, והיה לי אישור חוגר. לא, לא אישור. היה לי פנקס חוגר. פנקס, בדיוק פנקס אומרים, אוקיי. פנקס חוגר. או פנקס שיקים, אוקיי. או פנקס חוגר או תעודת חוגר. תעודת חוגר, אוקיי, תעודה, אוקיי. זה חשוב לך? לא הבנתי. אבל לחקור זה משהו שונה. לחגור. לחגור את הבלט שלי. כן, לחגור חגורה. חגורה, כן. אבל זה לא קשור למשמעות של החוגר, שזה מגויס. אולי כן, יש קשר, כן, שלכל חייל יש חגורה. כן, זה כן, צריך להיות לו. צריך להיות, כן. אם לא הוא עובד במסע, אז יש לו. הוא מדהים, אז יש לו. כן. אלווירה, שימי לב, הוולף הראשון הוא לא נכון. כן, כן, אני... האושר הוא לא נכון. כן, כן, אני אחר כך עשה קופי. כן, אבל תורידי את האושר, כי זה לא נכון. כן, כן, כל היית כאן. הוולף שייך לאושר בעין. ההפינס שייך לאושר באלף. כן. אושר באלף זה היפין. הפינס. הבנתי. טוב. טוב, עוד משהו להיום? להיום, בסדר. בסדר? תודה רבה, ואני שמחה שמסתיימים באושר. כן, שבוע טוב. תודה רבה. שבוע טוב לכולם. תודה רבה. באמת מעניין. שלום לכולם. טוב, תודה.